בייבי ונזכוי, אולס שבאס ושבא אותוי, על אולס התמיד ונזכו. ברוך אתה אדוני, לא אלו מנסור למה שנתן לנו תורת אמת בחיי העולם נותה בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. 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 ברוך יסד אינו ים ובואי יתישר לפור ישלישי סיין לו איל ירבי סיין לכבס יויון דאוי סורס חודש וחודשו לחודשו היה שלו יציר זה מחאות ללכתו עושה אדוני עלוי לעשות עמיד יאו סבן נזכוי מלכתו אדוני אלהני מלך רואה למה שאתם נתו עושה מסכה יורד לנו אתם צריכה הנה מלכת פור שמי נושא נתו יורד אמן יאו דוד יזכר דשי שמי רבו אמן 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 אמן.